שלום לכולם, אני אליב. על התופים הבאתי את לא מבחוץ, נועם כהן. על הבאס, גלעד שי. סנטר, נדב אייזנברג. בגיטרה, אורי פאפו. אנחנו מבצעים את חור בלבנה של רוקפור. לא יכול לשכוח את הרגע בו רציתי לאסוף כבר את הכל, ולא היה בי את הכוח להמשיך ולעבור את כל מה שאין בו כוונה. תן לי אבן דרך ונדע איך להמשיך, נשאר כאב עמוק בפנים. אני רציתי רק ללכת, כמו להיות תמונה שנקראה חור בלבנה.